תוכל בכותל, ברגע לפני מציר התקווה, אני רוצה להזמין את מורן אליהו לתפילה לשלום החיילים ולכוחות הביטחון. Thank you.
מעמד הדלקת נרות חנוכה בכותל המערבי בסימן הכותל האור בלב של כולנו. והערב במעמד רבה של ירושלים הראשון לציון הגאון הרב שלמה משה עמר שליטה. כבוד רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים הגאון הרב שמואל רבינוביץ', רב אלוף במילואים השר בני גנץ, חבר הכנסת מתן כהנא, תת-אלוף במילואים נציב הכבאות והצלה לשעבר דדי שמחי, מג"ד גדוד 979 של חילוץ והצלה בפיקוד העורף סגן אלוף רב אופן, וחיילי הגדוד, ויחד איתנו מתנדבי זק"א. ויהי נועם ה' אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. השם אלוהינו, אוי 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 ביום ראשון של סוכות עם 13 פרים, ביום השני 12, עד יום השביעי 7 פרים, זה 70. למה 70? אומרים חז"ל כנגד 70 אומות העולם. שיהיה להם שלום, שתהיה להם פרנסה, שיחיו בטוב. רק ביום השביעי עצרת תהיה לכם, לכם, לעם ישראל. ומה מקריבים? פעם אחד בבקר, לא יותר. אם היו יודעים כמה אנחנו מתחילים על כולם, כמה רוצים את שלום כולם, אמרו חז"ל, אם היו יודעים כמה בית המקדש טוב להם, היו מביאים כל חייליהם ושומרים על המקדש. לא חזרו יסכימו זאת, יבינו לאחדים, אבל לא חזרו ולא הסכימו. והם הביאו על עצמם תגובה, ואנחנו מתפללים מכאן, בשעת מקום הקדוש ביותר, בשעה הקדושה הזאת, עדיין יש אמירת ראש חודש, מתערב עם חנוכה, ואנחנו נמושיע את פרקיך, וברך את נחלותיך, ורעים ונשאים על העולם, אנא השם, הושענא והצלחנא את חיילי ישראל. הצילם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, מכל מחבל וחבלה, מכל פחד ובהלה, והבד והשמד ולקמים עלינו לרעה, עבר עצתם וחרקן מחשבותם, יהיו כמוץ לפני רוח ומלאך אדוני דוחה, יהי דרכם חושך וחלק רכות ומלאך אדוני רודפם. הוצאו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אין. תיפול עליהם ממטה בפחד, וגדול זרועך את ירוקם. ועם ישראל נושע באדוני תשועת עולמים, ובמהרה, במהרה, בימינו, נראה את משיח צדקנו, בונה מקדש במקומו, כלשון הרמב״ם, פרק י"א, הלכות מלכים, בונה מקדש במקומו. ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, אמן ואמן.
ואם העם אדוני לא יהיו עלינו ומעשירדנו כמונה עלינו, צדדנו תוכלו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. שאנו מדליקים הנרות הללו, שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשובות ועל המלחמות שעשית Thank you.